קח את הסר, אני אחליף את הסר. אייל! אייל! לפתוח את מזרחי? אתה רוצה שאני אפתח את מזרחי? תקשיב, אם אני רוצה לצאת, תגיד לו שיסע למזרחי, אני פותח שם. תעצור את האוטובוס. למה, שומע? מוקד, תודה. מה אתה אומר, לא לתת לו להיכנס? תן לו, אבל תן לי לפרסס קודם. מוקד, תודה. מי אמור מוקד? תודה. קודם בבקשה לגבי המקרה.